אז אנחנו ממשיכים בשיעור שעבר. אני התחלתי לדבר על גרמניה ועצרתי בנושא של החולשות המבניות של הדמוקרטיה ברפובליקת ויימאר, כאשר בעצם למרות האופי והתפיסה המאוד דמוקרטית של אלה שכתבו את החוקה, למעשה כאשר אנחנו מסתכלים על אותיות הקטנות, אנחנו רואים שהיו שם היבטים שאחר כך אפשרו את הכרסום של הדמוקרטיה, וכל מאחורי זה עומדת אולי סיבה מבנית אחת, שהפרלמנט ברפובליקת ויימאר לא היה גוף ריבוני, ונוצרו מספר מוקדי כוח פוליטיים שלא היו כפופים לפרלמנט רייכסטאג, וגם שאנשים שאישו את המוקדים האלה היו בנפשם עוינים לרפובליקה, שמבחינתם הייתה מוצר זר, מוצר שנכפה על גרמניה כתוצאה ממלחמת העולם הראשונה. ובשיעור העבר דיברתי על תפקיד ועל מוסד של הנשיא ועל הסעיף 48 שפורש בצורה מאוד רחבה, כך שלמעשה אפשר מבחינה חוקתית לנשיא לשלוט, להוציא צווים בשלל של נושאים בלי לשאול את דעתו של הפרלמנט. והנשיא שנבחר ב-1925 היה גנרל פון הינדנבורג, שלא הסתיר את סלידתו מהרפובליקה. המוסד השני החשוב שלפרלמנט לא היה שום פיקוח עליו, זה המוסד של השופטים, שגם הם בעצם קיבלו עם כינון הרפובליקה מינוי לכל החיים. הם היו אנשים שהתחילו את השירות שלהם עוד בתקופה של האימפריאלית. הם האמינו בחשיבות של שלטון החוק, על מבחינתם הרפובליקה הייתה כזאת לגיטימית למחצה, מבחינתם החוק והגרמניה לגיטימית, מבחינת הרבים מהם הייתה גרמניה אימפריאלית. וההחלטות של בתי משפט בשנות ה-20 עשו לא מעט כדי ליצור דה-לגיטימציה ציבורית לרפובליקת ויימאר. וזה בשני היבטים לפחות. היבט אחד זה כמה מהמשפטים על תביעת דיבה שהתנהלו במהלך שנות ה-20. הכוחות של הימין והכוחות השמרניים שלא ממש הזדהו עם הממסד הרפובליקני, עם קואליציית ויימאר, הם ניהלו מתקפה אישית קשה נגד כל מי שהם היו מבחינתם אחראים על ההסכמים עם בעלות הברית ועל המשטר הרפובליקני. למשל, מתיאס ארצברגר, זה שם שאני כבר הזכרתי, שהיה פוליטיקאי ממפלגת המרכז, הוא היה זה שהוביל גם להסכם להפסקת האש ב-1918 וגם דחף לקבלת התנאים של הסכם ורסאי. ובעיתנות ב-1920 הוא שם בשחיתות, הוא הגיש תביעת דיבה, ולמעשה בית משפט דחה את תביעת הדיבה הזאת, והוא נאלץ להתפטר. כעבור שנה הוא נרצח כחלק מאותה סדרה של התנגשויות פוליטיות נגד מנהיגי ויימאר. מקרה אולי יותר בולט זה הנשיא פרידריך אברט. ב-1925, זמן קצר לפני מותו, הוא הואשם על ידי אחד העיתונים בכך שהוא היה בוגד בתקופה של הנשיא, שהוא היה בוגד בתקופה של מלחמת העולם הראשונה, כי הוא תמך בשביתה של פועלים בתחילת 1918. אברט הגיש תביעת דיבה, השופט פסק נכון, מבחינה סובייקטיבית אברט לא היה בוגד, אבל מבחינה אובייקטיבית היו במעשיו סימנים של בגידה.
אז זאת אומרת, בתי משפט נתנו רוח גבית לאותה תעמולה נגד מנהיגי הרפובליקה שניהלו מפלגות וכוחות שונים ועיתונות שמרנית בגרמניה. הנקודה השנייה, רק שנייה, נקודה השנייה היא שבעצם היו בגרמניה ויימרית חוקים, כמובן, הוראות כדי לדכא גם את האלימות מצד השמאל הקיצוני ומצד הימין הקיצוני. בדרך כלל השופטים ובתי משפט נטו להפעיל יד הרבה יותר קשה וליישם את החוק הזה כאשר דובר בנאשמים או במפירי סדר מצד השמאל הפוליטי והרבה פחות מצד הימין הפוליטי ונתנו פסקי דין מאוד רכים. כן, בבקשה. אני דליל לשאלה. תודה. זאת אומרת, זה מחמאה לשנינו. מחמאה לך שאתה עוקב אחרי מה שאני מספר ומחמאה לי שהסיפור שלי הגיוני. אוקיי, עכשיו. אז, והמוסד השלישי החשוב בסיפור הזה הוא צבא. לפי תנאי חוזה ורסאי, צבא היה אמור להיות קטן, זאת אומרת עד 100,000 איש, אבל הוא היה גוף חשוב מאוד פנימה, כי זה היה גוף שבעצם החמוש היחיד הלגיטימי במדינה שיכול היה לכפות את הסדר, לשמור על הסדר בתוך המדינה. ומה שלמשל הציל את הרפובליקה ב-1923 והביס את הניסיון ההפיכה בבוואריה, זה הייתה בסופו של דבר התייצבות של הצבא בתמיכה לממשלה הרפובליקאית. אבל כמחיר, כתשלום על התמיכה של הצבא בא משטר הרפובליקאי, צבא קיבל למעשה אוטונומיה מוחלטת לגבי מה שנעשה בתוך הצבא. זה הוצג כשמירה הצבא כמוסד א-פוליטי, מוסד שעומד מעל המחלוקות הפוליטיות. אבל למעשה הנאמנות של הצבא לא הייתה לממשלה הרפובליקאית, אלא למדינה באופן מופשט. כאשר בעצם הצבא התחיל להתנהל כמו קאט, כמו מדינה בתוך המדינה, כאשר לרבים מהקצינים של הצבא הגרמנית, במיוחד הקצונה הבחירה, יש טינה לרפובליקה וטינה לאנשים שלדעתם בגדו או הביאו לתבוסתה של גרמניה. ואז כל עוד הדברים מתנהלים בסדר ויש מצב יחסית יציב, זה בפני עצמו, אף אחד מהגורמים האלה לא היו הורסים את המשטר הרפובליקני שהוקם. אבל כל אחד מהאיים האלה בסופו של דבר תרם להתפרקות של הדמוקרטיה בגרמניה ברגע שהמשבר פרץ. וכאן אני מגיע לסיפור של התפרקות הדמוקרטיה בגרמניה בתחילת שנות ה-30. אז הסיפור מתחיל מ-1929, סתיו 1929, קריסת הבורסה בניו יורק, תחילת המשבר הכלכלי העולמי, מיתון, כלכלה קורסת, האבטלה עולה בצורה משמעותית, וכתוצאה מכך הכוחות הפוליטיים הרדיקליים שלא מקבלים את הסדר הוויימרי מתחילים לצבור פופולריות בציבור. וכבר בספטמבר 1930, כשמתקיימות בחירות לרייכסטאג, אתם יכולים לראות את הטבלה, כן? זה די, זה, רואים את המספרים? אז בעצם יש עלייה משמעותית של מפלגות שבגלוי, במוצהר, מתנגדות לדמוקרטיה הפרלמנטרית. יש שתי מפלגות כאלה, אחת היא בשמאל, המפלגה הקומוניסטית,
היא עולה, זאת אומרת, היא כבר הייתה מפלגה משמעותית, כפי שאפשר לראות ב-28 הייתה, היו לה 54 מושבים, כבר עלתה ב-20%, יש לה עכשיו 77 מושבים ברייכסטאג. אבל הפתעת הבחירות האמיתית היא מפלגת הפועלים הנציונל סוציאליסטית הגרמנית, NSDAP, שב-1928 היא מפלגה קטנה מאוד, ופתאום היא מקבלת יותר מ-100 מושבים ברייכסטאג. אמנם לשתי מפלגות האלה ביחד אין רוב, הם פחות, אני חושב, פחות משליש, כמעט שליש של כל הצירים, אבל זה כבר כוח מאוד משמעותי ש... מחרסם בכלתם של מפלגות שנאמנות לדמוקרטיה ולרפובליקה לשלוט. אגם שצריך לקחת בחשבון את ההבדלים וחילוקי דעות בין מפלגות דמוקרטיות. עכשיו, NSDAP הוקמה כמפלגת הפועלים הגרמנית DAP ב-1919, היא הייתה אחת מקבוצות קטנות רבות באגף הימני הלאומני של המפה הפוליטית שקמו אז בעקבות תבוסה במלחמה. מ-1920 השם הרשמי שלה, וכך היא ידועה כמפלגה, מפלגת הפועלים הנציונל סוציאליסטית של גרמניה, NSDAP, והתנועה שבעצם צומחת מכאן, תנועה פוליטית, היא ידועה כתנועה נציונל סוציאליסטית, והיטלר נמצא שם כמעט מראשיתה, אומרים שדווקא נשלח על ידי ביון צבאי, מודיעין צבאי, כדי להיות החפרפרת בתוך מה קורה בקרב הקרדיקלים האלה, אבל משתלט בקלות על המפלגה הזאת מ-1921, הוא המנהיג הבלתי מעורר. למרות שהוא בכלל מחזיק באזרחות אוסטרית, רק ב-1932 הוא רוכש אזרחות גרמנית. אם כי זה, באותה תקופה זה לא היה ממש חשוב לאנשים, כי בעקבות התבוסה במלחמת העולם הראשונה והתפרקות של אימפריה אוסטרו-הונגרית, המחוזות הגרמניים של אוסטרו-הונגריה רצו להתאחד עם גרמניה. גם הגרמנים רצו את האיחוד הזה, מה שלא אפשר את האיחוד או את הצירוף של המחוזות דוברי גרמנית לגרמניה באותו שלב, זה בעצם התנגדות של מעצמות בוועידת שלום בפריז. זאת אומרת, חוזה ורסאי למעשה אסר על אוסטריה להתאחד עם גרמניה, אבל מבחינת האנשים רבים דובר על אותה מדינה ועל אותה אומה. היטלר מקים את, או מארגן את המפלגה שלו כמוסד של, או כארגון של איש אחד, כדיקטטורה של איש אחד. זאת אומרת, המנהיגות שלו בלתי מעורערת, וזה מוגדר בתפיסה של המפלגה כעיקרון המנהיג, עיקרון של הפיורר. פיורר זה מנהיג בגרמנית. במובן הזה הוא הרבה יותר נחוש ותכליתי מאשר מוסליני, כי מוסליני במיוחד בשלבים הראשונים היה כל הזמן צריך להתחשב עם כל מיני אנשים חזקים באגפים שונים של המפלגה הפשיסטית. בעיני NSDAP דבר כזה לא קורה, היטלר הוא המנהיג הבלתי מעורער. הוא גם מקים מיליציה מפלגתית, פלוגות השר שיודעות בשם המקוצר S.A. כן, בבקשה. אם הוא המנהיג הבלתי מעורער, למה ב-34 הוא היה צריך לעשות את ליל הסכינים הארוכות? אני אגיע ליל הסכינים הארוכות, אבל זה בסוף של הסיפור הזה. עכשיו, המיליציות של NSDAP מנהלות מאבקי רחוב עם מיליציות אחרות, במיוחד
עם מיליציות של המפלגה הקומוניסטית. גם בתקופה יחסית רגועה של ויימר, יש מדי פעם קרבות רחוב או כל מיני מעשי אלימות, הם מתגברים בתחילת שנות ה-30, כאשר כל שנה יש כמה עשרות הרוגים, לפחות משני הצדדים. ובדרך אגב, גם המפלגות יותר מתונות, למשל כמו מפלגה סוציאל דמוקרטית, נאלצות גם להקים סוג של גדודים שלהם ומיליציות משלהם, אם כי הם כמובן הרבה פחות מעורבים במעשה האלימות. שתי המפלגות האלה, הנציונל סוציאליסטים והקומוניסטים, שונאים אחת את השנייה, אבל שניהם באופן גלוי דוגלים בביטול של הדמוקרטיה הפרלמנטרית, ובשנת 1930 כל אחת מהן יקבע כוח פוליטי משמעותי. עכשיו, ככל שהרוב הפרו-רפובליקאי מצטמצם והמשבר הכלכלי מתגבר, הנשיא שממילא לא מאמין כל כך בשלטון פרלמנטרי, מעדיף בעצם לכונן בדרגה שלטון שהוא בעצמו ממנה ממשלה, אפילו אם אין לה רוב פרלמנטרי, ושההחלטות המרכזיות של אותה ממשלה מתקבלות על ידי צו נשיאותי מכוח הסעיף 48 ולא באמצעות חקיקה פרלמנטרית. לצורך זה הוא ממנה ראש ממשלה ממפלגת מרכז, זאת אומרת מפלגה קתולית, שקוראים לו היינריך ברונינג. ברונינג הוא מדען מדינה דרך אגב, והוא מופקד על ידי הינדנבורג על פתרון של המשבר הכלכלי, והרבה מאוד מההחלטות של ממשלה של ברונינג שהיא שולטת מ-1930 הן החלטות באמצעות צווים נשיאותיים, לא, כי לממשלה הזאת כבר אין לוב בפרלמנט, אם כי המפלגה הסוציאל דמוקרטית מסכימה לא להפריע לו לעבוד. וכתוצאה מכך רייכסטאג מתכנס פחות ופחות, ואנשים יותר ויותר מתרגלים שההחלטות העיקריות מתקבלות על ידי הממשלה בלבד, שאין זוכות לתוקף חוקי בזכות ההחלטה של הנשיא. לאט לאט אנשים מתחילים להתרגל לסגנון שלטון אוטוריטרי. לאורך שנתיים הינדנבורג נותן גיבוי לברונינג, והוא באמת מתבר כבן אדם שלטווח ארוך כן מצליח לייצב את המצב הכלכלי בגרמניה, אבל בסופו של דבר הוא מתחיל להיות די חשדן כלפי ברונינג. מדוע? מתברר שברונינג הוא שחקן פוליטי עצמאי, ושהוא לא בהכרח שותף לכל סדר היום השמרני האוטוריטרי של הנשיא. הוא כן מוכן ללכת לוויתורים למפלגה הסוציאל דמוקרטית, ובשנת 32 אפילו יש לו תוכנית לחלק את הקרקעות של בעלי קרקעות למובטלים. שזה כמובן כתוצאה מכך כל בעלי הקרקעות והשמרנים הם ממש יוצאים נגדו. ויש עוד נקודה אחת. הינדנבורג לא ממש, מתקרבות בחירות לנשיאות ב-1932, והינדנבורג לא ממש רוצה להתמודד. הוא רוצה אולי נעשה איזשהו משאל עם כדי קצת יאריכו את הכהונה שלי. בסופו של דבר משכנעים אותו שכן צריך לרוץ בבחירות, ומשהו לא מצפה שבבחירות האלה יש לו אתגר לא מהשמאל, כי הינדנבורג הוא הנשיא של השמרנים ושל ימין, אלא מימין. מי שעוגף אותו מימין זה מנהיג
של הנסדאפ אדולף גיטלר, אדולף היטלר. זה הבחירות שמתקיימות בשני סיבובים במרץ אפריל 1933. והיטלר ממש עושה קמפיין בחירות מאוד אנרגטי, הוא טס לאסיפות בחירות במטוס, דבר שבעצם מביא למודעות את אפשרות של תעופה אזרחית, והוא זוכה ב-37% מקולות הבוחרים. הוא מפסיד את הבחירות, הינדנבורג נבחר, אבל זה הישג משמעותי, והינדנבורג ממש כועס, והוא מאשים את ברונינג בזה שבעצם ברונינג על ידי מדיניות שלו בעצם ניתק את השלטון מהבייס הימני. אז ברונינג מאבד את האמון של הינדנבורג ונאלץ להתפטר. כן, הייתה כאן שאלה. ברונינג, מפלגת מרכז, קתולית. אחר כך הגיע לארצות הברית וגם שם היה פרופסור למדע המדינה. עכשיו, האיש שמחליף את ברונינג זה האיש מימין שקוראים לו פרנץ פון פאפן. פאפן הוא גם יוצא מפלגת המרכז, שבעצם סולק ממנה, הוא אריסטוקרט שעם הזמן אימץ תפיסות שמרניות אוטוריטריות. הוא מאוד מקורב להינדנבורג, הינדנבורג ממש סומך עליו, ופאפן לא מאמין בשום סוג של דמוקרטיה פרלמנטרית. הוא חושב שצריך לחתור לשלטון אוטוריטרי בהובלה של הנשיא והצבא, והממשלה שהוא מרכיב מורכבת מכל מיני אנשי הצולה ואנשי מעמד העליון פחות ידועים, אין להם מאחוריהם שום תמיכה בפרלמנט, אבל גם הוא לא חושב שהוא זקוק לאיזושהי תמיכה מפרלמנט, כל עוד יש לו תמיכה מהנשיא. ומכריזים על בחירות, והבחירות מתקיימות ביולי 1932, בחירות לרייכסטאג. ובבחירות האלה, הבחירות האלה ממש מתאפיינות על ידי רטוריקה כוחנית ואלימה מצד כל המפלגות, במיוחד המפלגות הקיצוניות. זה מה שעכשיו באופנה, זה מה שהבוחר קונה. למשל, והפוסטרים של מפלגות, אפילו מבחינה אסתטית, הן די דומות. למשל, לדוגמה, זה מצד שמאל, זה הפוסטר של המפלגה הנציונל סוציאליסטית, כאשר העיקר השרירי מטהר את השלטון מכל מיני אויבים שאפשר לראות הם קומוניסטים והקפיטליסטים וגם כנראה זה פוליטיקאים ממפלגת המרכז. מצד ימין זה הפוסטר של המפלגה הקומוניסטית, של הפועל כזה גם גבר גבר שהולך להקות בכל האסיפה הממשלה הבורגנית הזאת. וזה קצת מקדים, אבל בנובמבר 1932 גם מפלגה סוציאל דמוקרטית אומרת, אוקיי, גם אנחנו צריכים להמציא משהו כזה, זה מה שאנשים קונים, וגם ממציאים פוסטר של שלושת חצים, אחד נגד המלוכנים שמרנים, אחד נגד נציונל סוציאליסטים ואחד נגד הקומוניסטים. כן, בבקשה. אם הנציונל סוציאליסטים הם סוציאליסטים, מה הם קוראים את הקומוניסטים? כמה היו רחוקים הם בדרך הכלכלית? מאוד רחוקים, אבל זה רק שם. כן, לא צריך לייחס יותר מדי משמעות לשמות. זה הוכנס ב-1920 לשם המפלגה כדי לקבל אולי תמיכה מקרב הפועלים,
אבל במפלגה נוצרה סוציאליסטית, בניגוד למפלגה הפשיסטית האיטלקית, לא היה ממש בסיס חברתי, לא היה אגף שמאלי חזק, אמיתי. כן, אז זה די ברור שזה מפלגה שבאה מהאגף הימני של המפה הפוליטית, אם כי לקראת בחירות נובמבר הם יעשו איזושהי זליגה, הם ינסו קצת לגרד קולות ממחוזות של הקומוניסטים, יחסית לא בהצלחה. די נכשלים בזה. אוקיי. אוקיי, התוצאות של הבחירות. אין כאלה. נציונל סוציאליסטים שומרים על שיעור ההצבעה שלהם, 37%. 230 מושבים ברייכסטאג. אם כי הם לא ממש מרוצים מזה, כי הם קיוו שהעלייה תימשך. פתאום הגידול של מפלגה נעצר, הם נשארים, הכוח שלהם נשמע אבל לא עולה. גם קומוניסטים מתחזקים. ונוצר רוב אנטי-דמוקרטי ברייכסטאג, כן? של המפלגה הנציונל סוציאליסטית ומפלגה הקומוניסטית. שכמובן שוב שונאים אחד את השני, אבל משתפים מדי פעם פעולה כמו בחוקי חנינה. הרי הם כל הזמן נאבקים, נלחמים זה נגד זה, הורגים זה את זה ברחובות, ואז הם צריכים לחוקק חנינה לכל אלה שהושמו בהפרות הסדר. אז יש להם רוב לחוקי חנינה, נדמה לי שהאחרון התקבל אפילו בתחילת 1933. הממשלה אין מאחורי תמיכה פרלמנטרית, אנשים בשלטון מוכנים לשתף פעולה ולהזמין את היטלר לקואליציה. אבל מה, היטלר לא מוכן להיות איש שני בקואליציה? והוא בכלל לא מוכן לחשוב על קואליציה. הוא רוצה לקבל מינוי בדיוק כמו שלמשל פון פאפן קיבל אותו. מידיו של הנשיא. למה? כי מבחינתו רייכסטאג פרלמנט זה לא ממש מוסד לגיטימי. הוא לא רוצה לבוא בשלטון או לזכות בחלק מהשלטון באמצעים דמוקרטיים. והוא גם לא מסוגל כמובן להקים קואליציה בעצמו כי אין לו רוב ואף אחד לא מוכן לשתף פעולה איתו. אבל מכיוון שבעצם הרוב ברייכסטאג הוא אנטי דמוקרטי, אז פאפן אומר, אוקיי, אולי בכלל לא צריך רייכסטאג. למה? נחוקק חוק עכשיו שנפזר רייכסטאג והוא לא יתכנס. הנשיא ישלוט, יש צבא, יש ממשלה, הכל יעבוד. אלא לפני שהם מספיקים להביא את החוק הזה להצבעה, הרייכסטאג ברוב מכריע בספטמבר 1932 מצביע אי אימון בממשלה. פאפן אומר, נו ככה, אז נפזר את רייכסטאג, בחירות חדשות. בחירות נובמבר 1932. עכשיו תסתכלו על תוצאות, על עמודה של תוצאות הבחירות בנובמבר 1932. תוצאות של הבחירות הן אכזבה מאוד מאוד משמעותית עבור המפלגה הנציונל סוציאליסטית. הם יורדים מ-37 עד 33% מהקולות. מאבדים מספר משמעותי של מושבים ברייכסטאג. אמנם עדיין המפלגה הסיעה הגדולה ביותר. אבל די ברור ששיא כוחם מאחוריהם, שהם הגיעו לתקרה ועכשיו הם יתחילו רק לרדת. כך הממשלה מרגישה, כך אנשים סביב הינדנבורג מרגישים, כך נציונל סוציאליסטים עצמם מרגישים, גם יש להם כישלונות די משמעותיים ברמה של בבחירות המקומיות. וזה גם כבר כל האינדיקטורים הכלכליים מראים על זה שעוד מעט גרמניה תצא מהמיתון.
מצד שני, כוחה של המפלגה הקומוניסטית עולה עוד יותר, הם מגיעים לשיא של כל הבחירות, זה 100 מושבים, ומבחינת האנשים שנמצאים בשלטון, הממשלה השמרנית, הם הקומוניסטים עכשיו הסכנה הגדולה, נציונל סוציאליסטים, הסחף הזה חלף, והם חושבים מה לעשות. אז יש איש אחר בצמרת של סביב הינדנבורג, שהוא גנרל ונציג של של הממשלה בצבא או של צבא בממשלה, בשם קורט פון שלייכר, שיצא לו מוניטין, זה מצד שמאל, זה יצא לו מוניטין של חתרן של ממש, איש שמאוד אהב אינטריגות פנימיות, ואז הוא בעצם משכנע את הינדנבורג לפטר את חברו פאפן, והוא מתמנה בעצמו לראש הממשלה, לקאנצלר. והוא מנסה כל מיני טריקים, למשל הוא מנסה לפצל NSDAP, לשכנע אגף של NSDAP להתפצל מהיטלר ולהצטרף לקואליציה. לא מצליח ממש. היטלר עדיין בסירוב שלו, הוא לא מוכן לעבור לשלטון באמצעים דמוקרטיים קואליציוניים. הוא דורש מינוי מצד הנשיא, לא מצד הפרלמנט. ואז שלייכר גם אומר, אוקיי, אז אני זה, אני אהיה זה שיקים משטר פרלמנטרי. מאחורי הצבא, נכריז על מצב חירום ונשלוט בלי רייכסטאג. זאת אומרת, כל כבר דיבורים, כבר חצי שנה, בגרמניה אין ממשלה דמוקרטית, יש ממשלה שכל הזמן חושבת על איך היא תבטל את הפרלמנט ותשלוט בעצמה במשטר בעל אופי אוטוריטרי שמרני, יחזיר משהו מהעילה האימפריאלית הישנה. אלא מה? אותו פאפן ששלייכר למעשה פיטר אותו, הוא לא סולח לו. הוא מתחיל אינטריגה נגדית. והוא הרבה יותר, הנשיא עדיין הרבה יותר סומך עליו. והוא מאחורי גבו של שלייכר מנהל מסע ומתן עם היטלר. והוא אומר לנשיא כך, בוא ניתן להיטלר, אם הוא כל כך מתעקש, את ראשות הממשלה. אבל אנחנו נחזיק אותו מכל צד שהוא לא יוכל לזוז. כן. ואתה גם תיפטר מהחתרן הזה שלייכר, שגם אתה לא סומך עליו. ואז מה שקורה בסוף ינואר 1933, שהנשיא מסרב לתוכנית הזאת של שלייכר להכריז על מצב חירום במדינה, שלייכר מתפטר והינדנבורג ממנה את אדולף היטלר לקאנצלר של גרמניה ב-30 בינואר 1933. חשוב מאוד, לא באמצעות איזשהם הסכמים או השגת רוב קואליציוני, אלא כמו בפעמים הקודמות, על ידי צו נשיאותי. והיטלר ישר אומר, אני לא יהיה מוכן לעבוד עם הרייכסטאג הזה. גם כפי שמדבר עם הבאים, אבל הוא דורש בחירות חדשות. אז שתי החלטות, ממנים את היטלר לקאנצלר ומכריזים על בחירות חדשות לרייכסטאג. אוקיי, עד עכשיו יש שאלות? כן, בבקשה. אתה יכול להזכיר מה הייתה שיטת בחירות בגרמניה? אני לא זוכר בדיוק, כאילו יש, אתה יודע, יש הרבה סוגים של רשימת בחירות, של שיטות בחירות יחסיות, אבל נדמה לי שדי שיטת בחירות יחסית שמצביעים לפי רשימות מפלגתיות. וכל המדינה... את זה אני לא זוכר, אני יכול לבדוק, כן. הפשיזם הזה, מי שצמח מ-1919 עד 1933, היה לו מגבילות גם במדינות אחרות באירופה, חוץ מאיטליה? מפלגות שניסו לתפוס, היו מפלגות שבאופן מוצהר בנו את עצמם על פי דגם של מפלגה פשיסטית איטלקית.
או תנועות פשיסטיות. היו תנועות פשיסטיות בספרד, למשל. היו תנועות פשיסטיות בכמה מדינות מזרח אירופה, ובצרפת, בלגיה, בריטניה, עוד קצת אני אזכיר אותם אחר כך, אבל בוודאי שפשיזם והייתה תנועה כלל אירופאית. עכשיו, במובן מסוים, השלטון האוסטרי, בתחילת שנות ה-30, אימץ לעצמו סוג של הוראה באיטליה הפשיסטית את הדגם שאליו הוא שואף. אז אפשר לומר למשל שגם במובן מסוים המשטר האוסטרי היה פשיסטי. אבל שוב, נציונל סוציאליזם אפשר לראות אותו כזן מאוד מיוחד של הפשיזם, למרות שכמובן יש הבדלים לא מעטים. בבקשה. אם הם יעמדו בבחירות, אתה לא יודע בסכנה, כאילו, אז למה בכל זאת בדיוק בגלל זה. עכשיו כשהם פחות, שאלה מצוינת, עכשיו בדיוק כשהם פחות מסוכנים, עכשיו אפשר להשתלט עליהם. כשהם חזקים, אז אנחנו מפחדים מהם. עכשיו, אנחנו יודעים עכשיו מה התקרה שלהם אצל בוחרים, 37. הם ירדו ל-33, עוד מעט יוצאים מהמיתון, אז כוחם ירד עוד. עכשיו הם פחות מסוכנים, אבל מי יודע, אולי קומוניסטים הם דווקא סכנה. הגדולה ביותר. וזה גם הזדמנות לקבל איזושהי לגיטימציה יותר רחבה כדי לבצע מעין ביטול של דמוקרטיה. אז כאילו מבחינתם הם היו היטלר מאשר את הקומוניזם? כאילו היה להם הבדלים בין שתי מפלגות? בוודאי שהם העדיפו את היטלר, כי היטלר לא, היטלר היה נגד המרקסיזם, והוא לא דרש, הוא במוצהר שינוי אלים של יחסים הכלכליים בתוך ה... מדינה, כן. הם לא אהבו את היטלר מכיוון שבן אדם וולגרי, עממים, כל מיני תפיסות מאוד מוזרות, אבל עדיין אולי מישהו שאפשר, כאילו, בסופו של דבר מדובר במפלגה הכי גדולה. אוקיי? אז עדיף, מבחינתם, באופן פרגמטי, לשתף פעולה איתו. ואז אנחנו מגיעים לשלב האחרון בסיפור, כאשר בעצם ברגע שהיטלר מתמנה לקנצלר, הוא מצליח להקים דיקטטורה טוטליטרית בפרק זמן קצר ביותר, בפרק זמן מפתיע מאוד. אנחנו ראינו שלמוסוליני בכלל לקח כמה שנים עד שהוא החליט, או אז האומץ להקים דיקטטורה אישית. והיטלר עושה את זה במהירות רבה מאוד, והתקופה הזאת, תקופה של כמה חודשים מאז שהוא מתמנה לקנצלר, ידועה בהיסטוריה גרמנית במילה הגרמנית גלייכשלטונג, שאפשר לתרגם את זה כתיאום, מדיניות התיאום. מה זה תיאום? לתאם את החברה המפוררת והכאוטית שהיא כולה תהיה הומוגנית ותנוע לכיוון אחד. ומה בעצם אפשר לנציונל סוציאליסטים לעשות זאת? דבר אחד, שבעצם מה שהם הצטיינו בו, ואפילו יותר מאשר הפשיזם האיטלקי, זה פשוט השימוש באלימות ברוטלית ללא מעצרים. הם פשוט היו אנשים שלא התביישו מלהפעיל אלימות בלי להצטדק. ומצד שני, סוג של אדישות של כלל הציבור שלאט לאט התרגל במהלך כמה שנים לשלטון מעין אוטוריטרי. דמוקרטיה כבר לא ממש תפקדה בגרמניה בתחילת 1933. ולכאן צריך להוסיף את חילוקי הדעות ואיבה גדולה בשמאל, בין שתי מפלגות מרקסיסטיות, כי מפלגה סוציאל דמוקרטית היא גם רואה את עצמה עדיין כמפלגה מרקסיסטית, אז סוציאל דמוקרטים מצד אחד, קומוניסטים מצד שני, כאשר לא מתאפשר שום שיתוף פעולה אמיתי בין שתי מפלגות, ו... הקומינטרן אוסר על המפלגה הקומוניסטית לשתף פעולה עם הסוציאל דמוקרטית להצלת רפובליקת ויימר. מבחינת הקומינטרן, סוציאל דמוקרטים הם סוציאל פשיסטים.
כן? אז אין הבדל. סוציאל דמוקרטים, נציונל סוציאליסטים, לא אנחנו, קומוניסטים, מחכים לפרוץ המהפכה העולמית. עכשיו, ברגע שהידלר מתמנה לקנצלר, זו ממשלה קואליציונית, קואליציה בין NSDAP למפלגת ימין שמרנית. הרוב הולך לשמרנים, הרוב בממשלה הם שרים שמרניים. להידלר יש רק שני שרים נוספים, שר הפנים והשר שאחראי על משטרה בפרוסיה. פרוסיה זו המדינה הגדולה ביותר בתוך גרמניה. רק שני התפקידים האלה. עכשיו, מדוע זה כל כך חשוב להיטלר? שליטה בשני המשרדים האלה נותנת לו שליטה במשטרה הגרמנית. ולמה הוא זקוק לשליטה במשטרה הגרמנית? לדכא מתנגדים. לדכא מתנגדים, אבל עוד לפני זה, זה הרבה יותר פשוט. כדי ש... לרכז את הכוח. לרכז, אבל משהו הרבה יותר... כן, שלא יפריעו, שלא יעשו כלום. להניע משטרה לפעול בניגוד לחוק זה לוקח זמן, אבל למנוע ממנה להגן על החוק זה פשוט מאוד. ברגע שאתה שולט בשני המשרדים האלה, אתה מנטרל את המשטרה, הוא גם מגיע דרך אנשים שלו בצבא עם סוג של הסכם עם הצבא, שגם צבא לא יתערב. מה? אחד זה משרד הפנים הכללי, והשני למעשה זה שליטה, שר שאחראי על משרד הפנים הפרוסי. אוקיי? כי לא אכנס מדוע יש תפקיד כזה, אתם יכולים לקרוא בספרות המשנית, אבל זה שני התיקים שהוא מקבל. ואז פשוט פלוגות השר של המפלגה, SA, מתחילים את מעשי האלימות הנרחבים, הפוגרומים, הם מרביצים לאנשי האופוזיציה, פשוט מנהלים מלחמת אזרחים בתוך המדינה, פועלים באלימות קיצונית נגד אנשי האופוזיציה. כעבור שבועיים גם השלטון מצטרף על ידי זה שלמשל סוגרים את עיתוני האופוזיציה, עיתונים של קומוניסטים, סוציאל דמוקרטים. אז יש לנו חודש פברואר, שכביכול אמור להיות חודש של מערכת הבחירות, אבל אלה כמובן לא בחירות דמוקרטיות ולא בחירות חופשיות, אלה, זאת מערכת בחירות שמתנהלת במצב של אלימות מצד SA. ואז, ב-27 בפברואר 1933, בלילה יש שריפת רייכסטאג. עכשיו, נציונל סוציאליסטים ישר מאשימים את הקומוניסטים, שזה סוג של סימן קריאה לניסיון ההפיכה, המרד הקומוניסטי. קומוניסטים כמובן טענו שהמעשה זה מעשה ידיים של הנציונל סוציאליסטים עצמם. התפיסה כיום של רוב ההיסטוריונים, אבל לא של כולם, שנציונל סוציאליסטים לא היו מעורבים בשריפה הזאת, מי שביצע את זה היה איש יחיד, בעדות קומוניסטיות מהולנד בשם ון לובה. יש היסטוריונים שחולקים על הדעה הזאת, הם חושבים שבאמת זה הכל אוגן, זו הייתה קונספירציה של נציונל סוציאליסטים. כרגע אין הוכחות חד משמעויות לכך, אז בינתיים הדעה מקובלת שזה היה צירוף מקרים. מה שזה לא היה, אז הממשלה, היטלר, גבלס, מיד מאשימים את הקומוניסטים ומיד מוצאים מהנשיא, שוב,
לא חוק, לא צריך חוק, יש סעיף 48 לחוקה, מחוקקים את החוק שבצורה לא פורמלית, ידוע בהיסטוריה כחוק של שריפת רייכסטאג. מה החוק הזה עושה? חוק הזה בעצם מבטל את חירויות האזרח בגרמניה. והשלטון מתחיל במעצרים נרחבים של ההנהגה של המפלגה הקומוניסטית. וכמעט כולם נעצרים חוץ מאלה שמצליחים לברוח. אם כי המפלגה עדיין לא מוצאת לי מחוץ לחוק. עדיין הרשימה הקומוניסטית רצה בבחירות של מרץ 33. אבל למעשה המנהיגים והפעילים הבולטים הקומוניסטים נמצאים כבר בכלא. ובחמישי במרץ מתקיימות הבחירות שהן לא יהיו בחירות דמוקרטיות, כפי שהסברתי, הבחירות הדמוקרטיות האחרונות שהתרחשו בגרמניה היו בחירות של נובמבר 1932. אז אלה כבר תנאים לא דמוקרטיים או דמוקרטיים למחצה. ועדיין הנציונל סוציאליסטים ממש היו שלומי אלם בפוליטיקה אלקטורלית. הם היו מאוד טובים באלימות, אבל איכשהו לא הלך להם בבחירות. ועם כל התנאים האלה שהם נמצאים בשלטון ושהם ממש עושים פוגרומים ברחובות וקומוניסטים נמצאים בכלא, המסכנים האלה מקבלים רק 44% מהקולות, למרות שהם ציפו לקבל רוב מוחלט. אתם יכולים לראות תוצאות של בחירות מרץ 1933, יש להם רק 288 מושבים, מה שנותן להם לקואליציה, לא להם, את הרוב, זה קצת 50 מושבים של המפלגה הימנית השמרנית שנקראת מפלגת העם הלאומית. כן, בבקשה. אם בכלל הממשלה שולטת באמצעות צווים סודיים, הבחירות הן לא דמוקרטיות, זה ידוע. מה? אני אומר, אני מתאר... זה ידוע, כן. כאילו שהבחירות הן לא בחירות... כן. מה החשיבות שלהם להיות רוב בפרלמנט? עכשיו, אני אסביר מדוע חשוב להם להיות רוב, שיהיה להם רוב בפרלמנט. לא כל מוקדי הכוח בידיהם. הם זקוקים ללגיטימציה חוקית, כביכול חוקית למה שהם עושים, והם זקוקים לעוד איזשהו כלי שאני עוד דקה אחת אני אסביר מה הוא היה. בקיצור, לקואליציה יש רוב מזערי של 51% של מושבים פורמלית. אם כי הקומוניסטים לא יכולים לבוא לישיבת רייכסטאג, הם כבר בכלא או ברחו. ואז היטלר מבקש מרייכסטאג ביום הראשון לחוקק חוק נוסף שידוע כחוק ההסמכה. הצבעה עליו מתקיימת ב-23 במרץ 1933, ישיבתו הראשונה של רייכסטאג החדש. למעשה חוק ההסמכה הוא תיקון לחוקה. תיקון לחוקת ויימר. מה שהוא עושה, הוא נותן לממשלה זכות לחוקק חוקים, כאילו היא הפרלמנט. ובנוסף נותן לה זכות לחוקק חוקים שסוטים מהחוקה. ברור, כאילו, ברורה המשמעות של החוק הזה. עכשיו, על מנת לחוקק תיקון לחוקה, צריך שיהיו... תהיה מלאה של לפחות שני שליש מהצעירים מסך הכל של רייכסטאג, וששני שליש יצביעו בעד החוק הזה. אוקיי, אתה צריך נוכחות של שני שליש מחברי רייכסטאג לתיקון חוקה. מתוך הנוכחים צריך רוב של שני שליש כדי להעביר את התיקון. הבעיה של הישיבה הזאת לא מגיעים שני שלישים מהצעירים, כי הקומוניסטים לא מגיעים, וגם יש הרבה אנשים אחרים שמתוך פחד על חייהם לא מגיעים.
אז אין מספיק נוכחים במליאה. אז מה עושים הנציונל סוציאליסטים? אומרים, אנחנו מחשבים מליאה בלי הקומוניסטים. ואז יש נוכחות של שני שליש. זאת אומרת, גם חוק ההסמכה, עד כמה שאפשר לומר שגם התוכן שלו היה בלתי חוקתי, אבל גם מבחינה פורמלית, זה לא היה חוק שעובר בצורה חוקתית. זה היה סוג של טריק. ואלה שהגיעו, קודם כל הם גודפו ואוימו על ידי גדודי עשה. והיטלר גם הבטיח איזשהו סוג של ויתורים לכנסייה הקתולית, הבטיח לא לגעת בה ממש. בסופו של דבר, לחצו על צירי מפלגת המרכז, שגם הם יצביעו בעד החוק הזה. הצירים היחידים שהצביעו נגד, היו צירי המפלגה הסוציאל דמוקרטית. אז כך היטלר מעביר את החוק ההסמכה הזה, שהוא למעשה לא חוק, כי הוא לא חוקק באופן חוקתי, וזה מאפשר לו לשלוט בלי פרלמנט, ולהפר כל סעיפים של חוקת ויימר בלי הסכמה של הפרלמנט. ומיד כאשר הוא מקבל את הסמכות הזאת, הוא מפעיל אותה עד הסוף. למעשה, אחרי שהוא הורס את המפלגה הקומוניסטית, אחר כך הוא למעשה מדכא גם את המפלגה הסוציאל דמוקרטית, אחר כך למעשה מדכא את מפלגת המרכז, ובסופו של דבר גם את הלאומנים שהיו איתו בקואליציה הוא מוציא מחוץ לחוק, את המפלגה שלהם. הוא למעשה מבטל את השלטון הפדרלי, את המבנה הפדרלי של גרמניה. וכאשר מקיץ, לפי חוק, עכשיו הוא יכול לחוקק כל חוק, הוא מכריז על NSDAP רק כמפלגה החוקית היחידה הקיימת. ומכריז על בחירות חדשות לרייכסטאג. נובמבר 1933. טוב, אומרים ש... לא היו הרבה בעלי השכלה אקדמית בין הנהגה הנציונל סוציאליסטית, אז מתמטיקה שם יותר קלה, כדי שיהיה להם יותר נוח, אתם לא צריכים לחשב את הרגרסיות המורכבות והחלוקות של מושבים בפרלמנט, כל המושבים הולכים למעמדים של המפלגה הנציונל סוציאליסטית, 92 2% קולות בעד, וזה כל כמובן בתנאים של הפחדת המולה והיעדר למעשה של הצבעה חשאית. וזה בעצם שם קץ לשיטה הפרלמנטרית בגרמניה. מעכשיו רייכסטאג הוא חסר חשיבות לגמרי. נשאר במדינה רק מוקד כוח אחד שהיטלר קצת חושש ממנו, וזה נשיא המדינה, הינדנבורג. הוא כבר זקן, הוא סינילי, וידוע שהוא עוד מעט הולך למות. אלא מה הבעיה? הבעיה שהצבא נאמן לו. הצבא לא נאמן להיטלר. והיטלר נכנס למסע ומתן עם הצבא, כדי להבטיח את תמיכתו של הצבא אחרי שהינדנבורג ימות. והצבא אומר, אוקיי, בסדר, אתה עשית דברים לא רעים, עשית קצת סדר, אבל מה שמפריע לנו זה הבריונים שלך ברחוב. אותו צבא חלופי שיש לך, SA. צריך להיות רק צבא אחד במדינה, זה הצבא. ותעשה סדר אצלך בבית, פשוט תבטל את SA. זה מסע ומתן שמתנהל באביב 1934, והיא לא אומר בסדר. זאת אומרת, בתמורה לתמיכת צבא בהיטלר, במעבר שלטון אחרי שהנשיא ימות, היטלר מסכים
להיפרד מהחברים והנאמנים שלו לשעבר. ואת זה הוא מבצע ב-30 ויוני עד 2 ליולי 1934. דרך אגב, זה הטקסט של חוק ההסמכה. וכן, אז כאן בתמונה מצד ימין למטה אתם יכולים לראות את שני החבר'ה האלה, הינדנבורג והיטלר. בצד שמאל למעלה, היטלר עם ארנסט רום, מפקד האסה. אז מה שהיטלר עושה, הוא פשוט נותן פקודה לבצע מעצרים והתנגשויות ורצחות פוליטיות, בעיקר של אנשי אסה, כולל רום עצמו, וגם באותה הזדמנות קצת להיפטר מאנשים שהוא ממש שונא. כי היטלר היה איש שממש נטר טינה. אז היו כמה אנשים שהוא לא אהב, והוא אמר, בהזדמנות הזאת גם תרגו אותם. למשל שלייכר, אותו גנרל שלייכר ואשתו נרצחו. למה הם נרצחו? כי הם זממו נגדו בסוף 32. ואותו מנהיג האחר של נסד הפה שרצה להתפצל ממנו, גרגור שטראסר, גם הוא נרצח. וגם איש בבווריה, שמרני ימני, שהיה אחראי על דיכוי של הניסיון ההפיכה שלו, גם הוא באותה הזדמנות, אבל בעיקר האנשי והנהגת האסאה. אסאה מחוסל. טוב, זה כמובן הולך תחת המעטה הזה שבעצם אסאה כביכול הכינו ניסיון, ניסו לבצע הפיכה. זה כמובן לא נכון, אבל זה היה לפחות צידוק. אז הם כולם נרצחים, אסאה בוטל, הסדר חוזר לרחובות. כן. כדי לפרק את האסאה, אם אתה צריך את האס-אס, אז מה זה כל כך חזר לצבא הגרמני שהם זכו את האסאה? טוב, אסאה זה לא גדודי רחוב, זה שירות הביטחון של המפלגה הנציונל סוציאליסטית, זה סיפור אחר לגמרי. טוב, אתה צריך משהו, אבל מה בעצם? הם היו בריונים שהלכו ברחובות וביצעו פוגרומים, פשעים כאלה, זאת אומרת, הם יצרו אנדרלמוסיה ברחובות. וזה היה כוח צבאי של ממש. אסאה זה, אסאה באותה תקופה זה יחסית, קודם כל, זה ארגון הרבה יותר ממושמע, הרבה יותר כפוף להיטלר, והוא לא משתולל ברחובות. עכשיו, בהינדנבורג, שנייה, הינדנבורג מת ב-1934, ב-2 לאוגוסט 1934, עוד יום לפני שהוא מת, כאשר כבר ידעו שהוא הולך למות, הממשלה, הרי עכשיו יש חוק הסמכה, מחוקקת חוק שאפשר לאחד את התפקידים של נשיא וראש ממשלה. אז מבטלים את תפקיד הנשיא, ועכשיו יש רק בן אדם אחד, היטלר, שהתפקיד הרשמי שלו זה פיורר ורייכסקנצלר. זאת אומרת, המנהיג וראש ממשלה אימפריאלי, ביחד. זה איך שהתפקיד הזה נקרא. והחוק הזה אושר על ידי משאל עם, שהוא כמובן מהסוג של משאלי עם שמתקיימות בדיקטטורות הטוטליטריות. הרוב, כמעט כולם בעד, ומאז היטלר הוא המנהיג היחיד הבלתי מעורער, ואין שום מוסד חוקתי שיכול או רשאי לקרוא תיגר עליו. כן, בבקשה. רומל. הוא התאבד, אבל אמרו לו להתאבד. אמרו לו, לרומל אמרו לו להתאבד. התאבדו אותו. כן, אתם יודעים, זה אמצעי די עתיק, זאת אומרת, זה היה מאוד מקופל למשל בקיסרות הרומית. כן, אז להרבה אנשים, האצולה הרומית שהחליטו להרוג אותם, הציעו להם אפשרות להתאבד. דרך אגב, גם לרום, גם לארנסט רום, כשהוא היה עצור במחנה, עכשיו, נדמה לי במחנה ריכוז שם אותו, לא זוכר, אבל כשהוא היה עצור, הביאו אותו לא אקדח מהיטלרים כדור אחד, ואמרו תתאבד. ואז חיכו 10 דקות, שום דבר לא קורה, נכנסו ועומד שם, אומר, אם אדולף
כך, רוצה כל כך שהוא יבוא אישית ויירה בי. ואז הם נאלצו להרוג אותו. כן, אז רומל לא התאבד, רומל התאבד, כן. אבל זה יהיה 10 שנים לאחר מכן. אוקיי, עוד שאלות? סליחה? את מי? רם. סליחה, כאילו, כן. רם, כן, רם. ליל הסכנה. זה, 30 מיוני 1934 עד 2 ביולי 1934, זה ליל הסכינים הארוכות. תודה, אז פשוט אני שכחתי כנראה לומר את השם המקובל של אותו אירוע. עוד, כן, בבקשה. הבנתי שהוא היה הומו, אז כאילו היטלר לא הרג אותו, לא יודע, עשה לו משהו. די פתוח גם בפנימות שלו. בוא נאמר, הדברים האלה, אתה יודע, הם דברים שמשתמשים בהם רק כשיש צורך פוליטי. אחר כך, במהלך שנות ה-30, היטלר השתמש בכמה האשמות של הומוסקסואליות על מנת להיפטר מאנשים שלא אוהב, לא אוהב במטכ"ל. כן? אבל אתה יודע, אפילו כאשר יש סערה מתחת, זאת אומרת, כשאנשים נרדפים על משהו, הרוב, עדיין בצמרת זה לא תמיד, לא תמיד מתרגם. זה איך שנוח, כמו שגרינג אמר, שבמשרד שלי אני מחליט מי כאן יהודי. כן, עכשיו, אז... אבל כמובן גם ניפחו מאוד את העניין של הומוסקסואליות של עשה, שוב, כדי להוסיף עוד משהו, כדי לתת לגיטימציה למעשה של היטלר. זה כאילו סוג של תעמולה נגד עשה. כן. אוקיי. אז אנחנו עוברים לנושא הבא. עכשיו, בנושא הזה אנחנו נעסוק בשיעור הזה, וגם בשיעור הבא, אחרי שאני אסיים את הנושא הזה בשיעור הבא, אז אנחנו נעשה את הבוחן של המפות, ואנחנו שלחנו, נדמה לי כבר שלחנו לכם את ההודעה, אבל היו הרבה אנשים שהתעניינו, אז אני אגיד גם עכשיו, בבוחן לא נשאל על EA אוקיאניה. את אוקיאניה לא צריך לזכור. למרות שמיקרונזיה זו מדינה מאוד חשובה לישראל, אתם שמעתם, אתם יודעים מדוע מיקרונזיה היא חשובה? היא מצביעה, אבל כנראה שכבר הרבה אנשים לא זוכרים את זה, לממש באמצע שנות ה-90 זו הייתה מדינה יחידה לצד ארצות הברית שהייתה מצביעה בעד ישראל באום, ואחרי זה כמה פעמים אני זוכר בגלי צהל רזי ברקאי, כשהוא כאילו הציג את האייטם הזה, הוא אמר מיקרונזיה שוב לא הכזיבה. אז כן, אז אולי כדאי דווקא לדעת איפה נמצאת מיקרונזיה. אבל לא נשאל לא על מיקרונזיה, לא על ונואטו, לא על פיג'י, כן. לא שומע. לא, אוקיי, בוא נאמר כך. אנחנו לא נשאל אתכם שאלות שעלולה להיווצר לגביהן דו משמעיות. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו למשל לא נשאל על סהרה המערבית. אוקיי? אנחנו רק נשאל את אותן שאלות שאנחנו נדע שלא... לא היו לכם ספקות לגבי אותן שאלות. אז אתם יכולים, לא קוסובה, לא סטה הדרומית, לא סהרה המערבית. יש את הקווים? כן, אני מניח שפשוט, אני בכל זאת, אני לא נותן ממתקים. זאת הסיבה מדוע ישראל גם לא תיכנס למפקד, כי אני מניח, יכול להיות שאני יותר מדי אופטימי, שאתם יודעים לזהות את מדינת ישראל במפה, אבל מי יודע?
ואנחנו, אם הייתי שם, הייתי שם את המספר איפשהו בתוך גבולות שאין לגביהן לכאורה מחלוקת, והכל לכאורה, כן. על, אוקיי, על, באזור דרום אמריקה אין הרבה איים, כאילו דרום אמריקה הקריבית. כן. כל השאר, כל השאר יכול להיכנס, כי זה מעשי ללמוד את זה. לא מעשי ללמוד, לדעתי, את איי אוקיאניה. למה? כי יש נקודה ויש ים מסביב. כן, זה. עכשיו, לגבי אפריקה, אין בעיה. קאפו ורדה, בבקשה, אפשר ללמוד את זה בקלות. גם האיטי אפשר ללמוד. תזכרו, משמאל זה האיטי, מימין זה רפובליקה דומיניקנית. או חורבן מלא זה האיטי, אם היינו שמים מפות גוגל, מדינה נורמלית זה רפובליקה דומיניקנית. אז... אבל מטבע הדברים, מטבע הדברים יש מקצוע, יש מקצוע, דיסציפלין, התחום שנקרא טסטולוגיה. מטבע הדברים ברור שרוב השאלות יהיו בטווח של קושי בינוני, ורק מעט שאלות יהיינה שאלות קשות. תהיינה גם קלות, זאת אומרת, זה מדע, זה לא שולפים מהמותן. מדע, איך כותבים מבחנים? עכשיו, אז... ולא תהיינה שאלות לא הגונות, אוקיי? פשוט צריך לדעת את המפה, זה הכל זה. מי שרוצה, עכשיו, אתם יכולים גם להוציא את כל, לא נקודות בלי בונוס, זאת אומרת, זה גם אפשרי, פשוט תלמדו, תלקרו הכל, תכתבו משהו מעניין, נכון ויפה, ואתם תקבלו את 100. לא חשבתם על זה, כן? אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור. פעם למדתי, כאילו, הייתי בקורס מתקדם של גרמנית במכון גיוטה בברלין. ורוב האנשים שם היו בדרך כלל אנשים מאוד אינטליגנטים ומאוד, ושידעו ללמוד קשה, זה בדרך כלל אנשים שקיבלו מלגה מאוד נדיבה, זה קורס מאוד עיקר וגם בשלבים מתקדמים, אז בדרך כלל חוקרים, דוקטורנטים וככה, אבל היה בחור אחד מוונסואלה. שאבא שלו היה בעל חנות של מדים צבאיים בוונסואלה. והוא היה פעם בא, פעם לא, פעם בא, פעם לא. ואז הוא בא למורה ואמר למורה, לא מבין, אני כבר הרבה זמן בקורס ואני לא מרגיש שהגרמנית שלי משתפרת. ואמרה לו, אולי זה כי אתה לא תמיד בא, אתה מפסיד הרבה שיעורים? הוא אמר, זה יכול להיות יכול שזה נכון. אז גם כן. ככל שעושים יותר, קוראים יותר, לומדים יותר, כך מרגישים שהישגים בלימודים. אוקיי. אז אם חשבתם שבשנות ה-20 וה-30 היו קיימים רק, היו קיימות רק תנועות טוטליטריות והרס של דמוקרטיה, אז לא. אז היו מדינות ואזורים שבהן דמוקרטיה המשיכה להתקיים, להתפתח ואולי לפרוח. ובמרבית המדינות שניצחו במלחמת העולם הראשונה, הייתה תחושה של חזרה לחיים נורמליים ולמשטר חופשי ויציב. אם כי גם הוא, גם המשטרים הדמוקרטיים האלה, היו צריכים להתאים את עצמם לכל מיני שינויים בעולם. אז הנושא שלנו עכשיו, זה העולם הדמוקרטי בין המלחמות, בדגש על מה שקרה בארצות הברית של אמריקה. בעצם אני אדבר על שלושה דברים.
בקצרה על גורל המדינות הדמוקרטיות הקטנות באירופה לאחר מלחמת העולם הראשונה, במיוחד הדמוקרטיות החדשות. אחר כך בקצרה משהו על הדמוקרטיות הישנות המבוססות באירופה, צרפת ובריטניה. ואחר כך את רוב הנושא נקדיש לארצות הברית בשנות ה-20 וה-30. סוף מלחמת העולם הראשונה באירופה זה גם עידן של קץ האימפריות הרב-לאומיות הגדולות. האימפריה הרוסית, האימפריה האוסטרו-הונגרית, גם האימפריה העות'מאנית. על חורבותיהן, במיוחד במזרח אירופה, מוקמות הרבה מדינות קטנות חדשות שאמורות להיות פחות או יותר מדינות לאום או מדינות בעל אופי לאומי מסוים או עם רוב לאומי מובהק כלשהו. והבונטון, האופנה של הזמנים, זה דמוקרטיה ליברלית. בסופו של דבר מדינות שיצגו את הליברליזם, את מבנה ממשל הדמוקרטי, הם אלה שניצחו במלחמה. בריטניה, צרפת, ארצות הברית. ותמיד בפוליטיקה העולמית יש חשיבות רבה לאופנות. כאשר מדינות גדולות או מדינות מנצחות מקרינות את שיטות המשטר שלהם על מדינות קטנות, מדינות נגררות. אז המדינות החדשות שקמות מנסות לכונן סוג של ממשטר דמוקרטי פרלמנטרי. אתם יכולים לראות כאן במפה, במיוחד בצד המזרחי, את המדינות החדשות האלה, מדינות בלטיות, אסטוניה, לטביה, ליטא, פולין, צ'כוסלובקיה, הונגריה, רומניה, שהיא גדלה, היא הייתה קיימת לפני זה. עכשיו, פינלנד שם בצפון. עכשיו, מה שקרה, דרך אגב, ולא רק, לא רק משטר, גם מכיוון שבכל בכל המדינות האלה, למרות שהן הוקמו במטרה שהן היו מדינות יחסית מדינות לאומיות, עדיין היו מיעוטים אתניים כאלה ואחרים, אז כבר אז היה מאוד חשוב לקהילה הבינלאומית ולחבר הלאומים להגן על זכויות ואינטרסים של אותם לאומים, ולמשל חבר הלאומים מאוד מעודד סוג של אוטונומיה תרבותית והכרה בזכויות של לאומים בתוך מדינות לאום. למשל אסטוניה כבר ב-1925 מחוקקת את האוטונומיה התרבותית לכל קבוצה אתנית, כן, זכות לקיים את התרבות, את החינוך בשפה הלאומית וכו'. יחד עם זאת, כמעט בכל המדינות האלה במהלך שנות ה-20 וה-30 הדמוקרטיה נסוגה או אפילו נופלת. רוב המשטרים האלה הופכים למשטרים לא דמוקרטיים. מסוג, בדרגה שונה של אוטוריטריות. במובן מסוים זה היה צפוי, כי המדינות האלה לא היו ממש מדינות מתועסות, חוץ מצ'כוסלובקיה. ובדרך כלל במדינות מתועסות ומפותחות יש מעמד ביניים עירוני חזק שהוא בדרך כלל הבסיס החברתי של דמוקרטיה ליברלית יציבה. המדינות האלה, האוכלוסייה שלהם הייתה אוכלוסייה חקלאית שבדרך כלל מעוניינת בשלטון יציב,
אבל לא בהכרח דמוקרטיים. יחד עם זה, דווקא משום שהם לא היו מדינות מפותחות מבחינה כלכלית, לא צמח שם, לא צמחה שם טוטליטריות מהסוג של איטליה וגרמניה, כאשר גם בחלק מהמדינות האלה היו מתקיימות תנועות פשיסטיות. מה שצמח שם זה משטרים אוטוריטריים של אולי מנהיג פופולרי חזק, אבל עם מרכיבים של פרלמנטריזם, עם מרכיבים של מערכת פוליטית רב מפלגתית, אבל במגבלות. במגבלות של צנזורה, במגבלות של רדיפה של מנהיגי אופוזיציה וכולי. במובן מסוים אפשר לומר שהתהליך של מודרניזציה כלכלית ופוליטית הרבה פעמים עובר את השלב האוטוריטרי הזה. כאשר לא מדובר בדיקטטורה נוקשה במלוא מובן המילה, אבל במגבלות מאוד חמורות על התהליך הפוליטי הדמוקרטי. ומה שאנחנו יודעים שלרוב המשטרים האלה כן בהמשך עם ההתפתחות הכלכלית נוטים להתפתח למשטרים יותר ליברליים ויותר דמוקרטיים. לגבי מזרח אירופה אנחנו לא יכולים לומר את זה בוודאות, כי פשוט היא נהרסה במהלך מלחמת העולם השנייה. אז כאילו אנחנו, לא הייתה שם התפתחות טבעית, הדרגתית, שהיינו יודעים מה היה קורה שם, אבל יש לנו דוגמאות של מדינות מאזורים אחרים, למשל פורטוגל, שהייתה לאורך שנים רבות דיקטטורה אוטוריטרית קתולית, בסופו של דבר בשנות ה-70 התפכה לדמוקרטיה ליברלית. אז פיגור כלכלי יחסי או אופי החקלאי של החברה זה אחת הסיבות לאי הצלחה של דמוקרטיה בשלבים המוקדמים האלה. כמובן שהקשיים בהקמה של מדינה חדשה בדרך כלל לא מטיבים עם המוסדות הדמוקרטיים, וגם בדרך כלל המאבק לעצמאות קשור לדמות כריזמטית של איזשהו מנהיג מכונן של המדינה, שיש אחר כך לא נטייה לצבור כוח רב יותר ממה שמקובל במשטרים דמוקרטיים, כמו במקרה של פילסוצקי בפולין. דרך אגב, במובן מסוים אתם מכירים את התופעה הזאת, כי גם ישראל עברה תקופה דומה, למרות שהיא לא הייתה לא דמוקרטית, אבל במובן מסוים, אם אתם קצת תקצינו את המגמות שהיו בישראל בתקופה של בן גוריון, אתם יכולים לחוש מה היה פחות או יותר במדינות מזרח אירופה בשנות ה-20 ו-30, וגם שוב חיקוי, שנות ה-30, נפילה של דמוקרטיה בהרבה מדינות, איטליה, גרמניה, אז הרבה אנשים אומרים אולי זה עתיד, אולי דמוקרטיה זה לא משהו שיש לה כל כך להציע. אז זה לגבי מזרח אירופה. אבל במערב אירופה אנחנו רואים לפחות שתי דמוקרטיות גדולות, יציבות, בריטניה וצרפת. נו, מה סיימנו עם הנאצים, אז הכל אפשר ככה, כבר זה כבר לא, זה כבר משעמם, כזה פוליטיקה משעממת, דמוקרטית, אין, כן. אני כבר שומע איזה מהדים, רעשים ו... מי כבר יודע ומי אכפת מה קורה שם בפינלנד, בצפון. כן, דרך אגב. אבל זה חשוב, כאילו, יהיה לזה המשך, לא סתם אני מספר על זה. עכשיו, דרך אגב, יש שתי מדינות שדמוקרטיה שם שורדת. זה צ'כוסלובקיה, המדינה המפותחת ביותר מבחינה כלכלית, ופינלנד בצפון. שוב, זה יהיה חשוב. אז בריטניה וצרפת. מה יש לנו שם? קודם כל תחושה בציבור שיש חזרה לנורמליות אחרי מלחמה. וזה אומר מבחינה פוליטית גם חזרה לפוליטיקה נורמלית. איכשהו הפוליטיקאים שניהלו
את המדינות האלה בתקופה של מלחמת העולם הראשונה, איכשהו הוזזים הצידה. במקומם, מי ששולט הם פוליטיקאים די אפורים ובינוניים. אנשים שרוצים לחזור לנורמליות לא אוהבים פוליטיקאים חריזמטיים. דימוביליזציה של החברה ושל הכלכלה. סלידה מכל סוג של שיח מלחמתי. יציבות כלכלית מסוימת, גם בזכות הפיצויים הגדולים שהוטלו על גרמניה, ושילוב יחסית שקט של ההמונים בתוך הפוליטיקה ליברל דמוקרטית. הרחבה של זכות הבחירה, כניסה והתחזקות של מפלגות סוציאליסטיות וקבלתן כשחקנים לגיטימיים בזירה הפוליטית, גם במובן מסוים הקבה של מפלגות קומוניסטיות תרמה לזה. למה? כי לפני זה במפלגות סוציאליסטיות תמיד היה איזשהו אגף רדיקלי שלא רצה לשתף פעולה עם המדינה הבורגנית. ועכשיו כל הרדיקלים האלה נטשו את הסוציאליסטים והקימו מפלגות קומוניסטיות. לכן מפלגות סוציאליסטיות מטבע הדברים הפכו להרבה יותר מתונות. ולכן בשנות ה-20 ו-30 אנחנו מדי פעם רואים במדינות, בבריטניה וצרפת, קואליציות של ליברלים וסוציאליסטים בממשלה. מכאן גם הליברלים יותר ויותר נוטים לחשוב על הליברליזם הכלכלי כעניין של העבר. הם חושבים שליברליזם החדש כן אמור לשלב מרכיבים של ויתורים לעניים, למעמד הפועלים, אלמנטים של מדינת הרווחה, לא, עדיין לא מדינת הרווחה כוללת, אבל כבר מרכיבים כמו למשל שכר מינימום ואחרים. ואפילו כאשר פורץ משבר כלכלי ב-1929, זה עדיין לא מערער את היציבות הדמוקרטית במדינות האלה, כמו שזה קרה בגרמניה. אם כי עדיין, גם במדינות כמו בריטניה וצרפת, אנחנו כן רואים מרכיבים של רדיקליזציה פוליטית. למשל, בצרפת, באמצע שנות ה-30, מדברים על סכנה של הפיכה פשיסטית ימנית. לא ברור עד כמה שזה היה באמת אמיתי ומעשי, אבל היו דיבורים כאלה, במיוחד על רקע של פרשה אחת, שידועה כפרשת סטביסקי. סטביסקי היה איש כספים, שכנראה עשה שם הרבה דברים בלתי חוקיים ואפורים, והיה תחת חקירה. הוא היה יהודי מאימפריה רוסית, אז ובינואר 1934 מצאו אותו ירוי בראש. אמרו שזו התאבדות. עכשיו, אז וכמעט כל הדעת הקהל הימנית אמרה שזה בעצם רצח, שראש ממשלה היה מעורב בזה, והוא היה אמור לעמוד למשפט כדי שלא יעיד, אז רצחו אותו. ואז בפברואר 1934 יש הפגנה ומהומות של ימין, כולל התנועה הפשיסטית, אבל לא רק, שיש גם הרבה הרוגים בהתקלויות עם המשטרה. אבל הרפובליקה שורדת, מוקמת ממשלת אחדות לאומית, ובתגובה לכך יש איחוד כוחות בשמאל. אחרי שקומוניסטים
נהרסו בגרמניה ב-1933, קומינטרן וסטלין משנים את המדיניות שלהם 180 מעלות, ונותנים הוראה למפלגות קומוניסטיות באירופה המערבית לשתף פעולה עם הסוציאליסטים המתונים. ונוצרת קואליציה פוליטית בין מרכז ליברלי, שמאל סוציאליסטי ושמאל קיצוני קומוניסטי בצרפת, קואליציה שנקראת החזית העממית. החזית העממית זה ביטוי שיש לו משמעויות והד רטורי חזק אצל בז'רגון הקומוניסטי אחר כך, וכל ארגון שאתם מכירים אותו שיש שנקרא ויש בשם שלו מילים חזית העממית, המקור של העילה של השם הזה זה בחזית העממית בצרפת וגם בספרד שעוד נדבר עליה. כן, כמובן, החזית העממית זה ארגון שמאל. עכשיו, אז וב-1936 הקואליציה הזאת מנצחת בבחירות בצרפת ומוקמת קואליציה של סוציאליסטים ורדיקלים בראשות לאון בלום, ראש ממשלה יהודי של צרפת. קומוניסטים לא נכנסים לממשלה, בשבילם זה יותר מדי, כאילו הם לא מוכנים ללגיטימציה כזאת למשטר הבורגני, הם תומכים בממשלה הזאת מבחוץ, ממשלה שמבצעת רפורמות סוציאליסטיות משמעותיות בצרפת. גם בבריטניה יש סוג של עלייה בכוחות רדיקליים בתחילת שנות ה-30, כאשר הבן אדם שמקים את תנועת הימין הרדיקלי הוא סר אוסוולד מוזלי. הוא היה איש אצולה שהצטרף כשהיה צעיר לפוליטיקה מטעם המפלגה השמרנית, די מהר ערק למפלגת לייבור, אפילו היה שר בממשלת לייבור בסוף שנות ה-20, הציע תוכנית על עמה מסיבית, התוכנית שלו נדחתה, התפטר ו... אמר, אוקיי, אולי אני אלמד ממוסוליני, מה הוא עושה נכון? נסע לאיטליה, חזר, הקים איחוד הפשיסטים הבריטים. זה אתם יכולים לראות מימין את המצד של הפשיסטים הבריטים בלונדון. ובאמצע שנות ה-30 הוא גם נסע ללמוד בגרמניה, ואז הוא שינה את השם לאיחוד הפשיסטים ונציונל סוציאליסטים של בריטניה. כן, עכשיו, אבל מה היה בבריטניה שחוץ מהתרבות הפוליטית וכולי, מה שמנע מהפשיסטים ממש להתחזק, זו שיטת הבחירות אורבנית. הפעילויות שלו לא מצאו ממש ביטוי בקלפי, כן, לא היו להם מושבים בפרלמנט, אם כי כמובן האיש הזה תמיד היה תחת מעקב של משטרה חשאית הבריטית לאורך שנות ה-30, במיוחד כמישהו שהוא בחזקה של סוכן זר. אוקיי, אז זה קצת על קצת המזלג, כמה פנינים על פוליטיקה בצרפת ובריטניה בשנות ה-20 וה-30, ואני לא אתחיל היום עם ארצות הברית, אני אמשיך עם זה בשיעור הבא בעוד שבוע, אולי יש לכם שאלות בסוף למישהו. אתם רואים פוליטיקה דמוקרטית, אומרים היא משעממת כזאת, אתם רואים על פניכם שהיא משעממת, אבל יש לה גם יתרונות. תודה רבה. תודה.